רש"י כותב, וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד. שאו, תספור, שאו את ראש כל הדת בני ישראל למשפחותם, לבית אבותם, במספר שמות כל זכר לגולגלותם. דברים יקרים אדם סופר, הוא שומר אותם. אומר רש"י, מתוך חיבתם לפניו, מונה אותם כל שעה. כשיצאו ממצרים, מנעם. כשנפלו בעגל, מנעם. כשבא לעשרות שכינתו עליהם, מנעם. באחד בניסן הוא קם המשכן, ובאחד באייר, מנעם. תמיד הקדוש ברוך הוא מונה, כי הוא מחשיב כל יהודי. לחומש הזה קוראים חומש הפקודים. על שם מה? קוראים לו חומש הפקודים על שם העניין הזה, שהשם נותן תפקיד וחשיבות לכל יהודי. אם נתבונן, בכל חומש, רש"י מתחיל תמיד את הפירוש פסוק הראשון בחיבתם של ישראל. חומש בראשית, רש"י כותב, למה התורה התחילה בבראשית ברא ולא התחילה בחודש הזה? כוח מעשיו הגיד לעמו. אני בראתי את העולם, נתתי את כל ארץ ישראל לעם ישראל. חומש שמות, ואלה שמות בני ישראל, רש"י אומר, מתוך חיבתם. ויקרא, הוא קורא למשה מלשון חיבה, לא דרך מקרה, כמו שהוא קורא לבלעם. במדבר רש"י עכשיו כותב חיבתם. בדברים, רש"י כותב את כל התוכחה, הוא רמז ברמז, הוא לא כתב במפורש. למה הוא אמר את זה רק ברמז? מפני כבודן של ישראל. תמיד שרוצים להתחיל ספר, רוצים להתחיל משהו, מתחילים אותו בדבר הכי חזק. במה התורה רש"י מתחיל? את כל התורה כולה, כל החומשים. כבודם של ישראל, חיבתם של ישראל. אני רוצה לספר לכם, מה זה חיבתם של ישראל? דבר מדהים. אני אספר לכם, יש יהודי תמים, זוג תמימים, ש-18 שנה לא היה להם ילדים. והנה הזוג הזה, מישהו סיפר להם שישנה סגולה, שאם הם יאמרו את כל התהילים בלג בעומר, על קברו של רבי שמעון בר יוחאי, הקדוש ברוך הוא ישמע לתפילתם, ואז הוא יביא להם וייתן להם בן במזל טוב, אם יקראו לו שמעון על שם התנא הקדוש. הם הלכו בלג בעומר, הגיעו מוקדם ורצו להגיד את כל התהילים, אבל הצפיפות, הדוחק, הדחיפות, הם ראו שהם לא מרוכזים, אחרי 5 דקות הם הבינו שזה פשוט בלתי אפשרי, והם הלכו. הם עזבו את הקבר, הם המשיכו הלאה, היו מאוד מאוד מוכזבים, מצוברחים, לא הצלחנו, והנה הם רואים את קברו של רבי יוחנן הסנדלר, התנא הקדוש, נכנסים, הקבר ריק. נעמד הבעל מצד אחד של הקבר, האישה נעמדה מהצד השני של הקבר, והם מתפללים בקברו של אותו צדיק, הם מתפללים ואומרים את כל התהילים בבחייה, בכוונה, ביום ל"ג בעומר, יום מסוגל. ובסוף התפילה, האבא והאימא אומרים, אנחנו מקבלים על עצמנו אם ירצה השם, שאם רבי יוחנן הסנדלר, אתה תהיה המליץ יושר בעבורנו שנזכה לבן, לבן שיוולד לנו נקרא אותו על שמך. טוב, הם באמת בסוף השנה נפקדו בבן, נולד להם בן. הם היו זוג תמים, הם קראו לבן יוחנן הסנדלר. אפילו שסנדלר זה שם המלאכה שהוא עסק בה, זה לא היה שמו, אבל הם לא הבינו הרבה חשבונות. טוב, הבן הזה גדל, התקדם, הגיע לישיבת נווה ארץ. אתם יודעים שבחורים צעירים, הם לפעמים בציניות, לא תמיד חושבים, למה לנער קוראים נער? מנוער מדעת. ישבו שם קבוצה של בחורים, והיו קוראים לו סנדלר, בוא, תסדר לנו את הנעל, סנדלר. זה... היה להם רם בישיבה, הגאון הרב רבי יוסף חוברה. הוא היה מאוד מאוד אהוב על התלמידים, מאוד אוהב את התלמידים, והוא ראה שפשוט יורדים עליו. הוא אמר להם, מה הוא עשה? הוא עשה משהו. זה השם שההורים שלו נתנו. בתמימות, ובזכות התמימות והאמונת חכמים הפשוטה, הם זכו לישועה ונולד להם הבן. אתם לועגים? אמר להם, אני מודיע לכם, שאם אני רואה מישהו שפוגע עוד פעם בבחור הזה, אני על המקום זורק אותו מן הישיבה, אפילו שאני לא אוהב לזרוק אף פעם, אבל מושחת לא יהיה כאן. מסכן, מה הוא עשה? מה הוא השם? ואז קרא הרב חוברה לאותו בחור, והתחיל לדבר על ליבו, מה קורה? אמר לו הבחור לרב חוברה, סנדלר זה אסון לגמרי. אבל גם יוחנן הוא חצי אסון. כמה שמות של אנשים שקוראים להם יוחנן, הרב מכיר. פה בודד, שם, בקושי מכירים את השמות האלה.
אמר לו, אני מתפלא עליך. רבן יוחנן בן זכאי היה תלמיד של הלל הזקן, רמב"ם מונה אותו כמוסר התורה לכל דור התנאים. הוא מסר את התורה. הוא הקים את יבנה וחכמיה. כל ישיבת יבנה, כל השעה שיש לנו זה בזכות רבן יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בר נפחא, הוא החזיר את ריש לקיש בתשובה, כתב את כל הירושלמים, היה מהאנשים הכי יפים בעולם, היה אריך ימים 400 שנה, הלכה כמותו תמיד כנגד רב ושמואל, כל המקומות, אתה רואה את כולם אומרים ההלכות של, כמו שיטתו, עושים את הכל תמיד כמו רבי יוחנן. אתה אומר שזה שם פשוט? הוא אמר לו, יכול להיות שפעם זה היה שם חשוב, אבל היום השם הזה הוא לא שם מבטא. וידוי אישי, גם לי קוראים יוחנן, ואני מאוד מאוד מאושר בשם הזה. אבל הוא היה סבור מזה. והנה, באותה תקופה בדיוק, נולד לרב חובר הבן. והוא הזמין את הבחור הזה לברית המילה, והבחור נדאם לשמוע שהרב חובר קרא לבן שלו יוחנן. זה לא היה כל כך נפוץ שהוא יקרא לו יוחנן. והבחור התרגש עד דמעות. הנה, אם הרב קורא לבן שלו את השם יוחנן, כנראה באמת ששם יוחנן יפה. וזה רומם את רוחו ועודד אותו עד למעוד. הרב חובר זכה ברוך השם להרבה בנים, תלמידי חכמים מאוד מוצלחים. אבל הבן הרב יוחנן הקים ישיבה לבחורים שמתקשים, והוא מקדיש את כל חייו לעזרה לאנשים שקשה להם. משהשם שלו ניתן על שם קושי, בשביל מידות טובות, למנוע קושי, להציל אנשים ולרומם את רוחם, זכה שכל חייו הם רוממות רוח להרבה אנשים. רש"י מלמד אותנו מה היסוד הראשון שאיתו מתחילים את כל חומשי התורה. ואיחן ישראל, כאיש אחד בלב אחד, תכבד את השני. תרגיש כולנו ביחד. בעיה שלו היא בעיה שלי. שמחה שלו היא שמחה שלי. זה ההכנה. זה המפתח למתן תורה. זה הכוח. אני רוצה להוסיף לכם דבר מדהים לראות את הנקודה הזאת. אומרים חז"ל, מה זה שגמרא במסכת שבת דף פ"ח מספרת? כשמשה רבינו עלה לשמיים, באו מלאכי השרת ואמרו, מה לילוד אישה בינינו? מה הוא עושה פה? ורצו לשורפו באבל פיהם. אמר משה פחד, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אחזר להם תשובה. אחוז בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה. ואז אמר להם, יצר רע יש לכם, ממצרים יצאתם, קנאה ושנאה יש בכם. אנחנו צריכים לרומם את עצמנו. כדי לרומם את עצמנו צריכים את התורה, שהיא היחידה שיכולה לרומם אותנו. אז ראיתי שכולם שואלים, שואל בספר עץ יוסף, ענף יוסף, זה המפרש, אחד המפרשים על העין יעקב. הוא שואל, למה אמר לו יחוז בכיסא כבודי? היה צריך להגיד, הוא אשב להם תשובה, אין לכם יצר הרע, אין לכם כלום. מי שצריך את זה, זה מי שצריך את התורה כדי שתרומם אותו, שתקדש אותו. מרוממתו על כל המעשים. מי שלומד תורה, זוכל לדברים הרבה. אתם כבר זכאים ועומדים בכל המעלות שלכם. אין שינוי בכם אם תלמדו תורה או לא. אז הוא אמר לו דבר מדהים. מפרש הענף יוסף, שמשה אמר לו, היהודי הכי פשוט בעולם. יש לו כוח להתחזק באיזו מצווה פעם אחת, או דקה אחת, והוא אוחז בכיסא כבודי. הוא אוחז בכיסא הכבוד. מי שאוחז בכיסא הכבוד הוא גבוה מן המלאכים. האחוז בכיסא כבודי הוא תשובה ראשונה על המלאכים. אני יכול להגיע, היהודי הכי פשוט יכול להגיע לדרגה גבוהה מכם. יש לו כוח לשוב עד כיסא הכבוד. הוא מגיע עד השם אלוקיך, שוב הישראל עד השם אלוקיך. אתם נמצאים מתחת כיסא הכבוד. לכן ראוי שהשם ייתן את התורה למי שנמצא בדרגה גבוהה יותר. ומלבד זאת, אנחנו צריכים את התורה כדי שתרומם אותנו, תגדל אותנו. אבל רואים מפה מעלתו של כל יהודי, של כל בן ישראל. כמה אדם צריך לנסות לגדול. ראיתי שהם שילו את העניין לשעון. בשעון, יש שעון זהב, כולו יקר, משובץ יעלומים כל השעות, מסומנים ביעלומים, שווה מיליונים, אבל כל השעון הזה, אם חסר בו איזה קפיץ קטן, או איזה גלגל שיניים אחד קטן בתוך המנגנון, כל שעון לא עובד, לא שווה כלום, הוא לא משמש למה שהוא נוצר.
הוא אומר, נכון, יש בעם ישראל יהלומים, יש בהם זהב, יש בהם כסף, יש בהם מתכת, יש בהם את כל הסוגים. אבל גם היהודי הפשוט הוא אחד מגלגלי השיניים. וללא כל גלגלי השיניים, השעון לא יעבוד. עם ישראל עובד כאיש אחד בלב אחד. והכנה מיד למתן תורה. עשה עצמך כמדבר. מה זה עשה עצמך כמדבר? תדע לוותר. תדע להכניע את עצמך. תדע לשמוח עם השני. כשבן אדם יודע לעשות את כל זה, זו הזכות הגדולה שתביא אותו בעזרת השם למתן תורה. והצלחה גדולה, אמן ואמן.